ערב טוב לכולם, השעה עכשיו 7:29. האמת שזאת פעם ראשונה בחיים שלי שאני הולכת למקווה, לא יצא לי לפני כן. איוש, מה קורה? וואי, בדיוק פגשתי חברה. זה מה שאני לובשת. וואי, הגענו בול בזמן. תראו איזה יפה. בדיוק היא ראתה אותי מצלמת ולוג תוך כדי שהיא נוהגת. היוש, את יודעת שהייתי השבוע במיי בייבי ובאו אליי ילדות, לא ביחד, כל אחת בנפרד. זאת עד שהייתי כאן עם מיכל. וואי, זוכרים את הוולוג הזה? אז המקווה של דידי. היוש. זה מצחיק, כי אנחנו קוראות, אני כאילו קוראת לה דידי, שזה הכינוי שלה, אבל קוראים לה דריה. כמו שלדניאל קוראים דנדי, כי כתוב, כי קוראים. נכון. אגב, אני הייתי בטוחה שלדניאל קוראים דנדי. כן. כשאני הכרתי אותה אמרתי לה, רגע, דנדי? היא אמרה לי דניאל. כן, פיפי. קודם לדעת. כן, קודם תגידו לי את השם שלכם ואז תגידו לי את הכינוי. כן. אנחנו הגענו, ברבור גם הגיע, שלום לך. קלטו איזה יפה כאן. אומייגאד, מי שעיצב את זה, אמא ואבא לה. יואו, איזה מגניב, יש כאן נר סוחה. רשום כאן ברייד, הנה הכלה ש... סתם לא, כבר היא נשואה עם ילדים, ילדות יותר נכון. יא, תראו איזה יפה, ערב המקווה של דריה, יואו. עוד מעט דריה תלך על השטיח הזה, ועכשיו מתחילים עם ההכנות להפרשת חלה. הכינו את השולחן, וכאן יש את השולחן אוכל וכיבוד. הכלה שלנו, דריה! ובעזרת השם החתן אור, שתזכו לחיים טובים, מאושרים, בית שלה, שכל הנשים שפה יתברכו, וכל עם ישראל, כלה ביום חופתה, ביום טבילתה, נמחלים לה כל עוונותיה. ולמה זה חשוב? כי אז היא יכולה לברך בברכתה כמו צדיק. מי שרוצה ברכה שתיגש, והברכה שלה יש לה כוחות היום. עכשיו זה נורא טרנדי לעשות הפרשת חלה, אבל לא כולם יודעות למה עושים את זה. יש שלוש מצוות עיקריות לאישה: הדלקת נרות שבת, שמירת טהרת המשפחה והפרשת חלה. לחלה יש ברכה מיוחדת. מאחלת לך ולאור שיהיה לכם חיים טובים רגועים, ותעשי לי מלא נכדים זרים. אנחנו נותנות לבצק לספוח כמה דקות ועושות את טקס הפרשת החלה. תזכו לכולכם למצוא את החתן שלכם משורש נשמתכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה תרומה. אמן. אמן. הרי זו חלה. אמן. את רצון, עצמו עיניים, תקשו בקשות אתכם ובואו להדליק נרות. אם הגעת עד לכאן הזמן הגיע, לשם המוכן לא לחזור עליך. צדיקה, צדיקה, מי את הצדיקה הזאת? יאללה, עכשיו הזמן לאכול. תראו את העוגה, רווקה לעוד דקה. יאללה, תחתכי. היידה. וואי וואי. יפה, היידה. הופה. היום זה היום. היום זה החתונה של אור ודריה. חתונת השנה. חתונת השנה תרתי משמע. השעה עכשיו 7:17. אנחנו בול מגיעות לקבלת פנים, שזה ב7:30. קבלו, האחיות התאומות, אורטל וקורל, שזה ממש מתחרז. איזה יפה השביל כאן, היא מלא. הנה משהו שממש מיועד לזהה שלי. מניפות, אופה. בוא נשתמש בזה למחם כאן. חלקי מיכל הגיעה. תראו, יש כאן תמונה שלהם מתנשנשים, עוד תמונה שלהם מתחבקים. הגענו לחתונה, טן טרן, הוא מהמם. נצלם תמונה.
איזה מקום משגע, היא מלא. הם עיצבו כאן סופר יפה. הנה זוג האוהבים מצטלמים להם. לחיים! שמאלה, תראו איזה סמלה נדירה, וואו. אני באתי רעבה, אני רואה שוואו, הקדמנו. האוכל עדיין סגור. זה מה שקורה כשמגיעים בול בזמן. מה הסיכוי יש כאן סושי? יש כאן על האש. יואו! יואו! חברים, רק פתחתי את הפה, אמרתי שבא לי סושי ויש כאן סושי. מה הסיכוי? אני הולכת להעמיס מלא. סביצ'ה, ימי. הפצצתי בסושי. מוקבנג! יאללה, בתיאבון. וואו, איזה טעים, אורכה, זה נראה כזה טוב, אמא. טורטיה. אתה עשית להם את הפילטר? אומייגד, הוא עשה להם פילטר באינסטגרם, תסרקו את זה. איזה יפה. גם קורל פה, איזה יפה. יא, את הכי יפה. אומייגד, הנה התמונה שהצטלמנו. הנה אני לבד, אומייגד. שרון הילה. היי. מה עם חיים בחרטה? חרטה. חרטה גן. למי שלא יודע, שרון דוגמנית. לא, אני לא. אבל אוקיי. אבל שחקנית. אוקיי, אני דוגמנית. שלום לאירי! שלום למיכל! תקשיבו! אני לא אוהבת את הוולוג שלי. אני מכורה לוולוגים שלי, נס, וידוי. אני רוצה להגיד לכם זה פנים מול פנים. תראו איזה יפה התלבשה. וואו! תראי להם. הכל? אלי אקספרס. שלי משין, האב שלי, לא מפה. יואו, אני גם בוולוג שלך. חברים, אני מתרגשת. מצאתי את התאומה שלי. איך קוראים לך? מיכל? לא, מירי. מירי, חשבתי לשנייה קוראים לך גם מיכל, וזהו, אנחנו... יכולתי להמשיך עם זה. וואו, אז אומרים לה כל הזמן שהיא דומה לי, ואני עכשיו הסתכלתי עליה ואמרתי, אומייגד, היא דומה לי? תגידו לנו אם אנחנו דומות. בואו נשאל אתכם. מה? בבקשה. מה המאכל האהוב עליכם? 3, 2, 1? סושי! אוקיי, ננסה את זה עוד פעם. אוקיי, שאלה אחרת. מה הצבע האהוב עליכם? 3, 2, 1? אדום! סגול אני גם אוהבת. יש, אבל יש... אולטרה אדום, אולטרה סגול, זה אותו גל, כמעט על אותו גל. זה כמעט אותו צבע. לא נורא. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין אמן. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, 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 ישמחת אני בקל אמוני, יישא ברחב, שדי ימלא את אהבת ליבו. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה, את ירושלים, על ראש שמחתי. מאמנת! אנחנו בחופה,
נתחבק 7 שנים. כן. עוד 7 שנים כבר יהיה אבא. וואו, מזל טוב. זה קרוב אצלי. אמן, סתם לא. קרוב אצלי, תגיד. וקרוב אצל פיני. טוב, נכנסנו לאולם הענקי. וואו. זה השולחן שלנו, כאן החבר'ה הטובים! תראו איזה חמוד, הם שמו כאן את אור ודריה על התפריט. תראו מי כאן! ישראל מתחתן! מי הקלה שלך? אלרון וישראל מתחתנים? מה? אלם, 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 איפה ישראל בידור שיראו את זה? יואו! אומייגאד! וואו! אני אחתן אתכם! קדימה, בואו אלינו חתן וחתן! טן טן טרן! טן טן טרן! ועכשיו תתנשקו! קדימה! פחות! אחי יקרה! קדימה, תציע לי! אומייגאד, ניקיטה משקשק, אתה מציע לי! האם תנסי לי עם המטל הנייד הזה? לא! לא רוצה להתחתן איתך! את רוצה שאני אצלם אתכם קליק בייט? אני בן רואים מתחתנים? תצלם אותנו סתם, אבל זה לא יהיה קליק בייט. אנחנו מביאים עכשיו הצעת נישואים של אלרום. יאללה, מתיחה. רגע, אלרום, עבדתי עליך. אז תנסה לי. איו, כל כך לא. אומייגאד, פיפי, איחרת את זה. את אשת איש, סליחה. אני לא מוכן. גם אני יכולה לדבר ככה. יופי, יפה לך דווקא לעשות ככה. אוקיי, ביי גרל! תראו מה יש כאן, בלון שלי ושל אורטל ביחד, אומייגאד! מנה ראשונה לקחתי פטריית פורטובלו. יואו! הנה הפטריה שלי. גן עדן לגומי, אימא לי, יואו! דם במם! וואי, איזה לוק! Hello, Zadaya. I'm the DJ. תקנו לפה, זה זוג יפה. אחת חופרת כל היום, והוא ספק. חולה עליה, לא משנה, מה תעשה? עכשיו הזמן כאן להריף לזוג הזה. יש חתונה בעיר הזאת. וואי וואי וואי, כמה קינוך. בוא נגיד, לא הגזמתי בכלל עם הקינוחים. היי, 25/8/2028. יהיה לילי, אני על מים, מה איתכם? אתה על מים? אני על קולה. החדשות הטובות זה שיש פה עוגה. החדשות הרעות שהם פרווה. שכחת לומר חתיכי. תראו את חתיכי שלי אוכלת מהמטפל. ג'לי, ימי, קדימה חתיכי. מי שיודע מי זאת, שיגיב בתגובות. רמז עם הטיק טוק. אין חגיגה. בלי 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 בלי. צלפל! אין צורך. טוב, הוא עכשיו שוטף את כל העוגה שהייתה לו בפנים. וואו. חבל, העוגה בפנים הייתה יפה. אומייגאד, אתם חייבים לראות מה יש בשירותים. אלו משפטים שאור תמיד אומר. את חורים, הכו שוב, לא תחתך שיניים, זה הזמן הזה בחודש. קחי מה שאת צריכה ותחזרי לרחבה. וכאן יש לבנות פדים, אלכוג'ל, צמרוני גפן, פלסטרים, דאודורנט, אני בדיוק צריכה לשים. תראו מי הגיע מניו יורק. הם מהביטל, אחת היחידה. הם שלנו. איך זה לחזור לארץ? קסום מרנין חושים. מה שאת אומרת? יפה. מי צופה לה בבלוגים? אני. אוי, אנחנו מפרגנת שיש. רגע. את תמיד יפה, מתוקה. אני אעשה לנו רגע תמונה, זה היה לך. יאללה, תעשי לנו. קסומים.